יש לנו שני חלקים. המערכת כמו שהיא מוצגת פה היא לא באריזה הסופית שלה, אלא היא לשם הדגמה. יש לנו חלק שהוא ייצוגי, שהוא מכיל דגם של מכוני. יש פה שלושה לחצנים, יש פה חיישן של המנוע, הוא מדמת מצב המנוע של הרכב, האם המנוע דולק או כבוי. פה לחצן שמדמה את מצב הנהג, האם הנהג באוטו או נהג לא באוטו. ויש כאן חיישן שמסמל את מצב התינוק, האם התינוק נמצא באוטו או התינוק לא נמצא באוטו. יש לנו כאן חלק של אלקטרוניקה, זה עוד לא המוצר הסופי, אלא לשם הדגמה. המערכת בודקת את מצב התינוק, את מצב הנהג ואת מצב המנוע של הרכב, ולפי אלגוריתם מסוים היא בודקת האם התינוק נמצא בסכנה. אם התינוק נמצא בסכנה, היא שולחת הודעת SMS לנהג, פותחת את חלון הרכב, פתיחת החלון מדומה על ידי מנוע DC שנמצא על החלק הייצוגי, הוא נמצא כאן, הוא מיוצג על ידי גלגל השיניים, בפנים יש מנוע שמזיז אותו למשך שנייה אחת. המערכת מדליקה נורת אזהרה ומפעילה אזעקה. עכשיו אני אכוון את החלק הייצוגי לאחד מהאלגוריתמים שמזהים מצב סכנה. אני מעביר את המנוע למצב כבוי, אני מסמן שהנהג לא נמצא ברכב, ואני מפעיל את הלחצן של התינוק כך שהתינוק נמצא ברכב, הנהג לא נמצא ברכב והמנוע כבוי. עכשיו נסתכל מה קורה. נחכה לטלפון שלי שאמורה להתקבל בהודעת SMS. לאחר מכן המנוע של הרכב ידלק. ועכשיו נדלקת נורה ומושמעת אזעקה. עכשיו נראה מה התקבל בפלאפון. זאת הודעה שהתקבלה בפלאפון, Baby in Danger. כדי למנוע מצבים של התראות שווא, השתמשתי בקודן שמאפשר לי להקליד סיסמה שתנטרל את המערכת לפרק זמן מסוים. את הסיסמה שנקליד נראה על מסך LCD שייתן לנו התראה אם הסיסמה שהקלדנו היא נכונה או לא. עכשיו אני אקליד את הסיסמה הנכונה. כתוב לנו correct pass. המערכת מנוטרלת כרגע לפרק זמן מסוים שקבעתי בתוכנה. אם היינו מקלידים סיסמה לא נכונה, למשל 1111, היה כתוב לנו incorrect pass, והבן אדם היה צריך להקליד סיסמה חדשה. בניתי את הפרויקט לאחר גל של מקרים שהתפרסמו בתקשורת על הורים ששכחו את הילדים שלהם ברכב וגרמו להם נזקים חמורים וכמעט בלתי הפיכים. ומסקר שוק שערכתי, עלות המכשיר שבניתי היא יחסית זולה, לעומת מכשירים אחרים שנמצאים היום בשוק, ולכן אני מקווה שהורים לא יעססו לקנות את המכשיר שהעלות שלו היא חד פעמית ולא גדולה, ויכולה להציל את החיים של הילדים שלהם.